רנו אלפין, פעם ראשונה שאני נוהג בה, הנאה, מנוע אחורי מרכזי, הנאה אחורית, היא קטנה, היא קלה, היא בערך 200 כוחות סוס. המכונית הזאת נוסעת פשוט מדהים, היא כיפית, היא החליקה לי ואתה משתלט עליה בחזרה, בלי להיאבק יותר מדי, הצמיגים, עוד פעם, אנחנו לא יודעים איפה הם נגמרים, איפה המכונית נגמרת, איפה מתחילים הצמיגים, אבל האלפין סופר סופר מפתיעה, למה לא להביא אותה לישראל? למה? תודה.